כן, ארבע נינג'ות? כן. יופי. אבל אתה מראה לי שתיים עם האצבעות. ככה זה ארבע. עושה ארבע. חמש. זה חמש. איפה אתה הולך? תצלם אותי. מה פתאום? תצלם אותי. למה? למה? רק אותי. למה ראית אותך מתחיר? לא. הוא רוצה אם צריך לנו לתחום אותי ויש לו בשורה ולהביט לי. כן? ולתחום אותי על דלת ולקבעתי בקבעה בראש ולפי שענוג עליי קרית. למה? כי פתאום. למה הוא מרביץ לך? ופתאום הראיתי דם. מאיפה הראה לך דם? אבל אסור להרביץ, נכון? איך הוא הרפץ לי? תגיד לו, אבא לא אמר שמי שהרפץ יקבל מכות. אני לא התחלתי איתו. לא התחלתי איתו. מה עשיתי לו? אתה לא התחלת איתו, הוא אומר שאתה הרבץ, אתה לא משכת לו בשערות, דחפת אותו על הדלת. וזרקת על העיקרית. לא צריך קורא. זה נכון או לא נכון? כן נכון! לא, את הפסל לא. זה. לא זה! תזרו על הפסל, איך לקחת את זה? רק אותי, רק אמי הסוכית. תחזיר את זה למקום אחרי שאני את האצבן. אסור לשחק גם. תראה מוטיב את הפסל, מה קורה את זה? ככה, זה מהיזה שלו. לא, לא מסתיר, אני אצפיר. אתה לא מתקרוב מדי. אז תצלם אותי. אתה כל הזמן נראה. מי יודע לעמוד על רגל אחת? אני. ביי. יופי. עכשיו פי יעמוד על רגל אחת. טוב. אני תעמוד פי. בלי להחזיק. יופי. אני היית? עכשיו, מה אתה עוד יודע לעשות? אתה עמוד קרוב את אל הרצונות. יואי, הנה, אמר קול. תראי לי מרקול! לא רואה את זה, זה מרקול! מיקרופון. מיקרופון. תצלם. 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 תצלם
לא למשוך בשערות, אני לא מרשה. לך תקרא לאמא שלך. למה מגיע לו? למה אני רוצה לשאול שרות? מופלות, אני רוצה לשאול שרות מופלות. למה רוצה לשאול שרות? אתה לא יודע? מצלם אותי. טוב, לך תעמוד שם, אני לא יכול לצלם אותך מקרוב. נו, תספר לי משהו, טל. תשאיר לנו שיר. למי? יעל? ומה היא נתנה לך? בלון? כן, יעל נתנה לך בכיסה. נכון. איזה צבע היה בלון? צהוב. צהוב, נכון? ואיזה מה זה בגן? מה יש לך בגן? מה יש לך בגן? אז אמרת שיש לך משהו בגן. אני אצלם אותך. אני אצלם אותו. מה אתה רוצה? אצלם אותו. אחר כך אנחנו נשים את זה בוידאו. יאללה, יש את הוידאו. איפה? בכדור הזה, בוא נראה. לא, אני יודע, ראיתי, יש טלוויזיה. שייר שם. ותשאיר לנו שיר. תצלם אותי. אבל תשאיר לנו בטרקטור של יוסקי, יש פאנצ'ר בגלגל. תשאיר. תשאיר בטרקטור של יוסקי, נו. יוסקי? יופי, עוד פעם. זו לא את השערות! איך תגיד ליפה שהוא משך לך בשערות? לא על השולחן. למה ירפיץ לך? לא, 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 זה ישבר. משך לך בשערות? לא שמעת. יותר חזק. יופי, יותר חזק. למה אתה לא רוצה? תשתוק, תשתוק. אה, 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 א
תרביץ לו. תלוש, אני אצלם אותך, איפה אתה הולך? טוב, וואלה. רבצת לו? אני רוצה לבעלה, עם הגב. יופי. איזה כיף זה גם. די! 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 זה האוסקר שלנו. היום ראש השנה, שנת 1993. 16 בספטמבר, חודש 9, 1993. תשב לידו, אני הרבה קשה. נצלם אותם ביחד. אני רוצה לצלם פיר. אני רוצה לצלם את הדג. אתה מצביע? אתה רוצה להגיד משהו בשיעור? כן. מה? קוביה. איפה קוביה? מה עוד יש לך להגיד להגנתך? מה אתה יודע להגיד באנגלית? יש איזה מילה שאתה מכיר באנגלית? בשפה... כשהיית קטן לימדתי אותך אנגלית, אתה זוכר? איך אומרים חונית? קרח. לא קרח, קר. נכון. ואיך אומרים ילד? אבי, אני יודע משהו בשפה ערבית. מה אתה יודע בערבית? חברות וחברים. זה בעברית. איך אומרים את זה? סיידתי. נכון. ואיך אומרים ילד באנגלית? נתחיל בבו. בוי. נכון. ואיך אומרים ילדה באנגלית? נו כן, אתה כפיר. גר. יפה מאוד. ואיך אומרים... איך אומרים... כן, כפיר. ואיך אומרים בערב חדש? איך אומרים בפלוטים? איך אומרים אבא באנגלית? איך אומרים קאקי? איך אומרים קאקי באנגלית? שיט. ואיך אומרים אבא באנגלית? שיט. אוקיי, אתה לך סתירה, אז זבל. איך אומרים אמא באנגלית? מה? מאדר. ואבא? פאדר, נכון. ואיך אומרים... פאדר באנגלית. איך אומרים? באנגלית אומרים פונדר. פונדר, נכון? מה? איך אומרים מורה באנגלית? פונדר, פאדר. טיצ'ר. טיצ'ר.
טומי טיצ'ר. איך אומרים פיטר פן באנגלית? פיטר פן. לא, איך אומרים פיטר פן? לא, איך אומרים פיטר פן? באנגלית. אתה יודע? לא. אני גם לא יודע. פיטר פן, נשאר פיטר פן. כפיר, תן לי דוגמאות של מילים שיש בהם את הצליל שעה. לא, זה צליל שעה. מה זה בדיוק? נשיכה. איזה עושה בן שלו? אצילה! Thank you.
يشيب شمع على المكلاسة. Thank you.
Yeah.
לעלות את הפרפר? הנה כבר! אתה רוצה לעלות את השקפר? כאן, אני פה! בודק את האנטנות. כאן! בלב תושביה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות לכם
תושבי תל אביב, חברי הנהלת העיר, ראש העיר, צ'יץ', על האימוץ החם, המוצא את ביטויו מאירוח מאות חיילי שריון בעיר לאורך השנה, ועד האירוע המשותף, החם, היפה, חניון השריון, אותו אנו פותחים הערב, במשותף עם תושבי העיר. קבלו את תודתי בשם כל ערב נעים ושבוע מענה לכולנו. תודה רבה לקצין שריון ראשי, תת-אלוף אלי פלן. ועכשיו למארח, ראש עיריית תל אביב יפו, צ'יץ', האלוף במילואים שלמה להט. אנחנו מארחים, העיר הזאת מאמצת את חיל השריון מאז 1954, כפי שציין אליהו המנחה, זאת שנה שמינית שאנחנו מקיימים את החניון הזה כאן, בחג הסוכות, בחג ישראל. שאלו אותי לפני מספר ימים, אם זה היום מתאים, אבי, ככה אני אצלם אותכם. שדווקא בעידן שלו, אני למרכז העיר העברית הראשונה, קמתי, ואמרתי, יאה, נאה ומכובד. וצריך לזכור, רבותיי, אנחנו הגענו לשלום בזכות צבא ההגנה לישראל וחיל השריון שלו. אם לא היה לנו צבא חזק, לא היה לנו לוחמים לאומיים, לא, רבותיי, המדינה שלנו, כל האזור, יהפכו לאזור מיוחד, יפה ומצודד של כל העולם כולו. אני רוצה להודות לשריונאים, לאחל לכם שירות יותר קל, עוד יותר מהנה, שתחזרו כולכם בריאים ושלמים, ולהודות לראש המטה הכללי, לרב ההוא, לרב אלוף אהוד ברק, על שבא להיות איתנו הערב. אני יודע שמה שאתם רוצים, רבותיי, שאתם לדבר מהר ולחכות למשינה, היא תכף תגיע. תודה רבה, חג שמח. תודה רבה לצ'יץ', כי דווקא עושה את זה מהר ומעניין. 20 שנה ראש עיריית תל אביב, מחיאות כפיים לצ'יץ', נתגעגע לך צ'יץ'. ואני מתכבד להזמין את האורח המכובד, ראש המטה הכללי, רב אלוף אהוד ברק. אני שמח להביא לכם לכאן ברכת צה"ל כולו להתכנסות המסורתית היפה הזאת בחג הסוכות. השריון הוא עמוד השדרה של הכוח הלוחם שלנו ביבשה, במלחמות, בביטחון השוטף, בלחימה בטרור מגבול לבנון, אפילו באינדפאדה, ועוסק כל השנה בלי הפסקה בבניין הכוח ובעיתונים. עיר בלי הפסקה, מאמצת חיל מוביל בלי הפסקה, ומדינת ישראל וצה"ל נהיים מזה רק יותר חזקים. אנחנו בצה"ל מאחלים לכולכם חג שמח והמשך היום. תודה לרמטכ"ל, תודה לחברי הנשיאות, מחיאות כפיים, ואנחנו מתכוננים לתחילת ההופעה האומנותית. קהל נכבד, בעוד דקות אחדות, רמי קליינשטיין במועצה, ואחר כך להקת משינה. אזכיר לכם שבמשך כל השבוע חניון השריון פתוח, במוצאי שבת בשעה 8 בערב, דודי זר ובועז שרעבי. יום ראשון בשעה 8, דייבי פרוזה. יום שני, אודי שפילמן ואפרים שמיר. יום שלישי, מופע מיוחד, סוגת הבנה, 120 כאן בכיכר. וביום חמישי הבא, מוצאי סוכת תורה, הקפות שניות וצמד ריבי. כולכם מוזמנים במשך כל השבוע, גם לתערוכה, גם לתרגיל, גם להופעות האחרונות. אנחנו מוכנים. תודה רבה.
יפה. נוסעים עם זה ומודיעים שיש מלחמה, ואז אם יש מחליט, אם יש איזה ערבי, אז נוסעים עם האקדח. כן? כן. Thank you.
Thank you.